מדוע רק במצוות נטילת ידיים מצינו את העניין של שפע מים? הגמור שלנו, שבס דף ס"ב, אומרת, עומר רב חיסדה, אני הייתי נוטל שפע של מים, וקיבלתי שפע של חופניים מהשמיים. אורך פוסק את זה על הלוכה, ובאופן לא כך מצוי, הוא מצטט את הגמור, את דברי רב חיסדה, ופוסק אותם להלוכה. הגראית שטיימן בספרו, "איילת השחר", על זבוכים, דן, איך בדיוק צריך להעשות הנטילת ידיים בשפע בשביל שתהיה ברכה? האם אחרי שהוא שפך פעם אחת רביעית צריך לשפוך עוד פעם? האם גם אז זה תופס? או שנגיד שאחרי שהוא שפך כבר רביעית אחת, אז זה כבר לא. אבל הוא אומר, גם האם בבת אחת הוא שופל ספל גדול מאוד? אז אחרי שהיה רביעית, אז בכל זאת אנחנו רואים שזה ממשיך. אז איפה ה... איך זה צריך להיות? אז הוא אומר, מסתבר, כל שעוד לא ניגב את הידיים, אז עדיין הוא יכול להמשיך את העניין הזה של השף המים. וכאן הוא שואל, למה רק בנטילת ידיים מצינו את העניין הזה? אחד שצריך לטבול במקווה 40 שיער, לא מצינו שאם המקווה 80 שיער, 100 שיער, הרי זה משובח. אין הבדל אם זה 40 וחצי או 440 וחצי. למה רק בנטילת ידיים מצינו את העניין הזה? אז אומר הרב שטיימן, במקום בזבוכים, שהידיים הם מה שמביאות את הברכה. ככה גם מצינו בברכס כוהנים, שהכוהנים מברכים את ה... עם את הידיים. אז אנחנו רואים שהידיים זה דבר שמביא ברכה באמצעותם, ולכן בנטילת ידיים, שם גזרו, שם תיקנו את התקנה הזאתי, שייטול בשפע, שזה יביא לו שפע באופן כללי.